מלונות זה קסם. לעצב מלונות זו חגיגה לעיניים. היום הגעתי למלון מייר האוס. כבר רבים וטובים מיללו את היופי שאתם רואים כאן, אבל אנחנו ניקח צעד אחד קדימה לשיחה עם האדריכל אושיר הסבן, אחד ממעצבי הבית של חמת, לשיחה על עיצוב, השראה, ואיך לא, החמת. כשאני מתכנן מלון, תמיד אני חושב על האורח שהולך להתארח בו. האינטראקציה בין האנשים, איזה חוויה הולך לעבור מהרגע שהוא נכנס עד שהוא מגיע לחדר. וואו. ברוכה הבאה. איזה יופי. לסוויטה שיושבת בנוף פנורמי על כל רחוב דיזינגוף. אז בכל פרויקט שאני עושה, אני מנסה לראות איך אני מחבר את הפרויקט לאיפה שהוא נמצא. בכל חדר הצבנו איור שהוא גוף תאורה. אז פה אנחנו רואים את המזרקה. איזה יופי. יש פה מרפסת שאיך שיושבים בה, רואים כמובן את העיר ואת הכיכר, יש פה סלון. כן, זה ממש על הרחוב אני רואה. איפה בסוויטה הזאת זה הלוקיישן לסלפי המושלם. או, איזה חלל מהמם. כן, זה חדר הרחצה. השתמשנו בו בסדרת מצדה של חמת, שזה ציפוי PVD וגימור זהב מוברש. מה זה PVD? ידעתי שתעצרי. אז PVD זה ציפוי מיוחד שחמת מתמחה בו. אנחנו משתמשים בציפוי אלקטרוסטטי שהוא נטמע בתוך החומר, וגורם לזה שלא משנה כמה תסרטי אותו, כמה תשברי אותו, בפנים זה יהיה אותו צבע. לא כתמים, לא שריטות, לא קורוזיה, לא סימני מים. אני רואה פה מתלהם הגבות שלנו, של חמת. נכון, אז כשאת קונה ברז בחמת, את יכולה לבחור שגם כל המוצרים המשלמים יהיו באותו גימור בדיוק, וזה היתרון. זה מדהים בעיניי, שזה פשוט עיבוד בשפה, זה פשוט מהמם. נכון, האביזרים האלה בסוף הם כמו תכשיט בחדר הרחצה, וללכת על אוטומט ולבחור אותם בניקל זה טעות מבחינתי. יש פה עוד איזה פינה במלון שאתה רוצה להראות לי? תצפי עיניים. וואו, כל כך יפה פה. זה הגג של המלון, צף בצמחייה, בריכה בפסיפס שחור ולבן, שמשיות לייצר פה אווירה, ולמים. וכל תל אביב פרוסה לפנינו. לגמרי. היה לי כל כך כיף איתך, ותודה רבה על הסיור הכל כך מעניין. הייתי יכולה לבלות איתך פה שעות, ואנחנו ממש כבר מצפים לפרויקט הבא, ביחד. גם אני. לחיים.